שלום לכם, ערב טוב. אנחנו שוב בשיעור שלנו, שאלות מקו ההלכה. שאלה ראשונה, מה הדרך הנכונה לאישה לברך ברכת הגומל? הרי הגומל צריך עשרה. היא לא יכולה להיות בתוך בית כנסת, להיכנס בפנים, זה לא צנוע. אז תעלה לתורה, מה היא תעשה? אנחנו לא רפורמים. אז איך היא תברך הגומל? אז יש כמה אופנים שאישה מברך את הגומל, מצויים, או אישה מה שרגילה היום לברך, זה אחרי שהיא יולדת. אז בגלל שהיה איתה הגומל לחייבים טובות, הקדוש ברוך הוא עשה לו טובה, שהיא נשארה ברוך השם בחיים, אז היא מברך את הגומל. אז בזה המנהג פשוט, שכבר בברית יצחק, אם זה בן, בברית יצחק, אז יש כבר 10 אנשים בלב אחי, אז היא עומדת במעבר שם ליד הסלון, ליד שנמצאים 10 אנשים, מברכת, עונים לאמן וגמרנו. כן, הרבה עושים כך. ואם לא הספיקה, אז אחר כך, כשמגיע הברית, בברית עצמה. אם מדובר בבת שנולדה, אז אם עושים איזושהי סעודת הודיה, או עושים קידוש או משהו, אם אפשר בזמן הזה, שתברך מצוין, מה טוב ומה נעים. אבל אם לא מתאפשר, או סתם אישה שעכשיו נסעה מעיר לעיר, 72 דקות, או שהיא הייתה חולה והתרפאה, נפלה למשכב מה שנקרא, הייתה חולה, שכבה על המיטה, ואחר כך קמה נתבריאה, הקדוש ברוך הוא ריפא אותה. וכן על כל כיוצא בזה, אז באופנים האלה, איך היא תעשה? אז יש שתי אופנים. אופן אחד, שהיא באה בעצמה, מברכת הגומל, ואופן שני, שהיא יוצאת ידי חובה שהיא שומעת ממישהו אחר שהתחייב. אם היא רוצה לברך בעצמה, אז צריך לפי מרן זצ"ל, מרן עובדיה זצ"ל בחזון עובדיה ברכות, יש תנאי שלא תמיד מתאפשר. צריך שהיא תהיה בתוך החדר שנמצאים בו 10. כלומר, בשביל לברך הגומל, כתוב, הודה השם בכל לבב, בסוד ישרים ועדה. אין עדה אלא 10, נכון? אז לכן צריך 10. בשביל לברך הגומל צריך 10. אבל גם כתוב, וירוממו בקהל העם, ובמושב זקנים יעללו. זאת אומרת, צריך פה 10. השאלה, למה צריך 10? יש בזה מחלוקת בראשונים. יש אומרים, הסיבה שצריך 10, בשביל שיהיה פרסום הנס. כמו בחנוכה, פרסום מניסה, ב10, בבית הכנסת. כמו במגילה, זה המקור. למה מגילה צריך 10? פרסומי ניסה. ואחר כך מברכים ברכה אחרונה, האל הרב את ריבנו ועדן הדיננו. אם אין 10 בקריאת המגילה, קוראים את המגילה, לא מברכים ברכה אחרונה. ברכה אחרונה זה פרסומי ניסה. אז צריך 10. אותו דבר חנוכה בבית הכנסת. צריך 10 משום פרסומי ניסה. אבל הפרסומי ניסה לא צריך דווקא 10 גברים. גם לא צריך דווקא מחויבים במצוות. צריך 10 דעות, זה נקרא. שיהיו 10, יכול להיות 5 גברים ו5 נשים, נפצעות בעזרת נשים, אפשר להדליק נר חנוכה בבית הכנסת. למה? כי זה נקרא פרסומי ניסה, יש פה 10. העיקר שהנס מתפרסם, מה אכפת לי איך? העיקר 10. אותו דבר בקריאת המגילה, 10 נשים מברכים, האל הרב את ריבנו. לא אומרים, לא, זה נשים, זה לא מברכים. מברכים, כי זה פרסומי ניסה. אבל, ועוד דבר, אפשר גם שיהיו בחדר שונה. למשל, 5 פה, 5 בחדר אחר, גם מועיל. למה? כי סוף סוף יש 10 ששומעים, שרואים, שיודעים. אז אם 10 של ברכת הגומל משום פרסומי ניסה, מצוין. אז אפשר שיהיה גם כן, האישה תהיה בעזרת נשים, והקהל נמצאים בתוך בית הכנסת, והאישה מברכת משם, וכולם עונים לאמן, הנה, יש 10 ששומעים אותה, פרסומי ניסה. אבל יש דעה שאומרת, שהסיבה שצריך 10 בברכת הגומל, סיבה אחרת לגמרי, משום שכל דבר שבקדושה צריך 10, וברכת הגומל זה דבר שבקדושה. אם זה דבר שבקדושה, אז בשביל 10 בדבר שבקדושה, צריך איך שמצטרפים למניין. האם אפשר 5 פה ו5 בעזרת נשים להצטרף למניין? לא מצטרפים, זה רשות שונה. יש פה 10, בעזרת נשים נמצא בן אדם אחד, ויכול להיות שליח ציבור? הוא לא יכול. הוא יכול להצטרף ל10 שכאן, אבל להיות שליח ציבור הוא לא יכול. גם זאת האישה, שנמצאת בעזרת נשים,
היא לא יכולה להיות שליחת ציבור, להגיד עכשיו את הברכה, כולם יענו לאמן. היא כמו שליח ציבור, לא שייך. ולכן צריך שזה יהיה באותה רשות, לפי השיטה הזאת שאומרת שזה משום דבר שבקדושה. צריך באותה רשות. דבר שני, צריך 10 גברים דווקא, וגברים שהם כבר מחויבים במצוות, מגיל 13 שנה ויום אחד, מגיל בר מצווה ומעלה. שאז יש פה 10 שמחויבים במצוות, זה נקרא, כל דבר שבקדושה צריך 10, כמו קדיש שצריך 10, כמו קדושה. נשים לא מצטרפות למניין לקדיש. אם יש כבר 10 גברים, אישה, מעיקר הדין מותר לה לומר קדיש. במקום צורך מיוחד, הרב כותב בחזון עובדיה ולות, יש לה צורך להגיד קדיש, לא בית הכנסת, לא צנוע. בבית אבלים או משהו, אין מי שיגיד קדיש על ההורים שלה, והיא מאוד רוצה להגיד, יש את האפשרות הזאת. זה לא, מצד הדין של דבר שבקדושה, אין בעיה, אבל שיהיו 10 גברים באותה רשות. אותו דבר, כל דבר שבקדושה. ויעבור השם על פניו ויקרא. גם כן, היא יכולה להגיד, אבל כשיש 10, היא יכולה להשתתף בסליחות. אבל כשיש 10, אז היא אומרת איתם, אבל להיות שליחת ציבור, כאילו להגיד את הברכה שכולם עונים לה, זה לא שייך. לכן, על הצד שזה דבר שבקדושה, צריך שיהיו 10 גברים גדולים, ובאותה רשות. לפי זה, אם היא בעזרת נשים, וכולם למטה בבית הכנסת, אי אפשר שהיא תאמר משם את ברכת הגומל. אבל אומר מרן זה צהל, יש כולה אחת. אז לכן, קודם כל, פוסק מרן זה צהל, ספק ברכות להקל. אי אפשר לברך מעזרת נשים ברכת הגומל. היא רוצה לברך ברכת הגומל, שתיכנס בתוך בית הכנסת צעד אחד קדימה, ישימו לה איזושהי מחיצה אחת, איזשהו סדין, איזה משהו שיסתיר, אם היא לא נעים לה וזה לא צניעות, אז ישימו איזה משהו אחד. אם כולם, אם הגב אליה, כולם לכיוון ארון הקודש, והפתח מאחורה, אף אחד לא מסתכל, היא עומדת שם, אז אין בזה בעיה. אבל אם לא נעים לה, ישימו איזשהו מסווה אחד, שיסתיר, איזו מחיצה, ישימו, יניחו שמה, באופן שהיא נמצאת בתוך הפתח, בתוך בית הכנסת היא נמצאת, ואז היא יכולה לברך ברכת הגומל, כי היא נמצאת באותה רשות. אבל גם אם זה נמצא בעזרת נשים, היא נמצאת, יש פעמים שאפשר שהיא תברך משם. כגון שהעזרת נשים, זה לא מגיע, לא כמו פה אצלנו, שזה מגיע, הקיר של העזרת נשים מגיע עד התקרה, הקיר והחלונות עד התקרה, אלא יש עזרת נשים שזה מחיצות שלא מגיעים עד התקרה. לא שמגיע עד התקרה ובאמצע יש חלונות פתוחים. לא, זה לא נכון. זה נקרא מגיע עד התקרה. אלא בכלל, זה מראש בגובה מסוים, שמשם ואילך אין שום דבר. יש אוויר חלל עד התקרה. באופן כזה שהמחיצות הן לא מגיעות עד התקרה, מחלוקת ראשונים אומר הרב עובדיה, האם זה נחשב רשות אחרת, או שזה נחשב אותה רשות. כיוון שזה מחלוקת, אומר הרב, אפשר, יש לנו פה ספק ספקה, שמה כדעת אומרים, שהיא יכולה לברך גם בלי, ברשות אחרת לגמרי, כי זה משום פרסומי ניסה בכלל, ולא משום דבר שבקדושה. וגם אם נאמר כמו מי שאומר משום דבר שבקדושה, שמסוף סוף, מחיצות האלו, כיוון שהן לא מגיעות עד התקרה, זה לא נקרא רשות אחרת, זה נקרא אותה רשות. אז זה כאילו בתוך בית הכנסת. לכן ספק ספקה, בחי גבנה, במצב כזה, אפשר לברך. לכן לשאלה, מה הדרך הנכונה לאישה לברך ברכת הגומל? אז אם יש מציאות כמו בברית יצחק, כמו בברית, כמו בקידוש של שבת או משהו, שיש בלם הכי 10 שהתקבצו, והיא נמצאת שם ויכולה להגיד, זה הכי טוב. אם לא, אז אם היא נמצאת בעזרת נשים שהמחיצות לא מגיעות עד התקרה, תגיד משם. אבל אם אין כזה עזרת נשים, אז המחיצות מגיעות עד התקרה, זה חדר בפני עצמו, באופן כזה, היא צריכה להיכנס קצת בתוך הפתח, מקסימום ישימו איזה מחיצה, אם היא מרגישים לא נעים, ובאופן כזה היא תברך, וככה היא יוצאת ידי חובה. זה כל זה כשהיא רוצה לברך בעצמה. אבל כאשר היא רוצה לצאת על ידי מישהו אחר שמברך, אז אין שום בעיה, יכולה להיות בעזרת נשים, ברשות אחרת לגמרי, כיוון שכאן יש 10, והמברך נמצא במקום שיש 10, והוא מוציא אותה ידי חובה מדין שומע כעונה, אז לכן כמו שהוא נמצא במקום של 10, גם היא נקראת שהיא נמצאת במקום של 10. כמו שבפרשת זכור צריך לקרוא מתוך הספר תורה, נכון? אבל עכשיו אני שומע את החזן, את השליח ציבור, אני לא קורא מתוך ספר תורה. איך אני יוצא מדין שומע כעונה? אני לא קורא מהספר, אלא שומע כמו העונה, כמו שהמברך
הקורא, הוא קורא מתוך ספר, זה נחשב שאני קורא מתוך ספר. הוא אומר בפה, זה נחשב שאני אומר בפה. מה שהוא עושה, זה נחשב שאני עושה את זה. ממילא, גם לעניין העזרת נשים שהיא נמצאת, אם היא מכוונת לצאת ידי חובה ממישהו מברך פה בפנים, אז זה נקרא שהיא נמצאת פה, כי שומע כעונה, כאילו היא פה נמצאת יחד עם העשרה, ולכן היא יוצאת ידי חובה באופן הזה, וזה חלק. אז לכן, אישה שכבר ילדה, היא אחרי לידה וכדומה, שבלאו הכי יש לה אפשרות לברך בעצמה, וגם זה דבר שאישה רוצה להרגיש, אני משבחת את הקדוש ברוך הוא בעצמי, מצווה בו יותר מבשלוחו, לא רוצה על ידי אחרים, אני רוצה להודות להשם, וזה נכון, ככה ראוי לעשות, אז בלאו הכי יש לה בזה פתרונות, ברית יצחק, ברית, קידוש וכדומה, תעשה באופן הזה בעצמה. אבל אישה שנסעה מעיר לעיר, או שהיא עובדת מחוץ לעיר, באופן שיש לה 72 דקות, בהלוך ובחזור ביחד, יש 72 דקות מהיציאה מהעיר עד הכניסה לעיר הבאה שהיא נוסעת אליה, וכן חזור מהיציאה משם עד הכניסה חזרה, ביחד יש 72 דקות, או שהיא הייתה חולה והתרפאה, וכל המצבים הללו, שזה לא כל כך מצוי שיהיה לה 10 אנשים שהיא תוכל לברך באופן סטנדרטי, אז פה לא צריך לשגע את העולם, פשוט מאוד שתחכה בעזרת נשים, אם בעלה גם כן עשה 72 דקות, אז זה הכי קל. הוא יברך ויחווה נפתור גם אותה. אם לא, אז ידעו זמן אחד שיודעים שיש מישהו שהולך לברך הגומל, היא תבוא לבית הכנסת ותשמע מהעזרת נשים. כן. למה אתה עם גבס? נשבר עצם. קודם כל שיהיה רפואה שלמה. בריאות איתנה בעזרת השם בהקדם. למעשה, הרב כותב, דווקא מי שנפל למשכב, ככה נפסק להלכה בשולחן ערוך, נפל למשכב זה חולה שהוא היה, נקרא לזה לצורך העניין, מושבת, על מיטה. אם בהתחלה שנשבר העצם, דוגמה, זה היה נפילה, מה קרה שם? נפילה כלשהי. אז אם אחרי זה המצב היה שהיית מושבת, היית שוכב במיטה, חולה, איזה חצי יום, יום, ואחר כך קמת והתאוששת, וחלק מה שקרה לך זה השבר הזה, אז היית חולה וקמת. אבל אם לא היה מציאות כזאת, אלא זה היה שבר, כואב מאוד, אבל עדיין אתה בריא. אז כואב, יש שבר. אז זה משהו נקודתי, אבל עדיין, אז לקחו אותך ובדקו ועשו את הגבס, אז לכן במצב כזה, כיוון שלא היית מושבת, לא היית במצב של חולה ששוכב וכדומה, זה רק היה צער גדול וכאב גדול, לא מברך ברכת הגומל. אבל כיוון שסוף סוף היה פה צער גדול, ואולי גם כן היה לך, עצם זה שקרה לך רק שבר ולא משהו יותר גרוע, אולי זה עצמו דבר ש... סוג של נס מסוים שצריך לשבח עליו לקדוש ברוך הוא. לכן מן הראוי שאם מישהו יברך ברכת הגומל, ויגיד אני מכוון לפתור את כל מי שצריך, אז תעמוד ותכוון לצאת ידי חובה, בשביל לצאת לרבך דמילתא, ליתר ביטחון. עוד שאלה, האם עדיף להתפלל בציבור בלי בית הכנסת, או ביחיד בבית הכנסת? כלומר, מדובר פה על בן אדם שנמצא כגון במקומות עבודה מסוימים. הוא עובד במקום פלוני, באיזה מפעל. במפעל הזה מתקבצים שם העובדים תפילת מנחה ברחבה, או באיזה פינה, באיזה זווית. עומדים שם, מתפללים מנחה כולם. הוא יכול להצטרף איתם. מצד שני, יש כמה מטרים מהמפעל, איזה רחוב או שתיים מהמפעל, יש שם בית כנסת. בשעה הזאת שהוא רוצה להתפלל, אפילו נגיד הבית כנסת הזה זה מקום לא דתי כל כך, אז אין שם עניינים באמת החול. אבל הוא יכול ללכת שם לכנס לבית כנסת, להתפלל בתוך בית הכנסת. יש מעלה של בית הכנסת, אבל ביחיד. יש מעלה של ציבור, אבל בלי בית הכנסת. מה עדיף? אז פה ההלכה היא כזאת, תפילה בציבור יותר עדיפה מתפילה בבית הכנסת מסיבה אחת. אבל אני אתן עוד מעט פתרון למה יכול להיות שעדיף לו בבית הכנסת, רק אני מקדים ואומר, אם לפי השאלה הזאת משהו שאל כרגע, באמת תפילה בציבור עדיפה, ולמה? בגלל שקודם כל על פי הדין, לכתחילה חייב להתפלל בציבור, לכתחילה. אם אנוס ולא יכול, אז בסדר. אבל צריך, אדם שהוא לא אנוס, הוא חייב לעשות כל מאמץ להתפלל בבניין. אבל מעבר לזה, אולי כאן ההלכה תגיד לו ללכת לבית הכנסת, התשובה היא
כיוון שאדם שמתפלל יחיד, אם הוא לא מכוון בתפילה, אז התפילה שלו, מה הסיכויים שתתקבל? למה שתתקבל? הוא לא כיוון דעתו, הוא לא נתן דעתו. מה שאין כן אדם שמתפלל בציבור, במניין, הן אל כביר ולא ימאס. אומרת הגמרא שלא מואס בתפילתם של רבים. אם ציבור באים ומתפללים, גם אם לא כיוונת, אתה עם ציבור של כולה, אתה עם התפילה של כל הציבור. אתה לא לבד. למה הדבר דומה? אדם רוצה להגיע מפה לירושלים. אם הוא יתחיל ללכת ברגל, ספק יגיע, ספק לא יגיע אחרי כמה ימים, בדרך יגמר לאוכל, השתייה, הוא יהיה, מה יקרה איתו בדרך, יצליח להגיע, לא יצליח, ואם כן, איך עייף ומותש. אבל אדם שרוצה להגיע לירושלים ועולה באוטובוס, אז גם אם הוא ירדם כל הנסיעה, הוא יגיע לירושלים, נכון? אדם שהולך לבד, אז גם אם הוא ילך ויעשה כל מאמץ, בסוף הוא יתעייף, הוא לא יצליח. קשה מאוד להגיע לירושלים לבד. אדם שנמצא במניין זה כאילו יושב באוטובוס, יושב ברכבת. גם אם בטעות הוא לא כיוון, לא היה מרוכז, זה כאילו נרדם באוטובוס. אז בסוף אומר לו הנהג, חביבי, תחנה אחרונה. כן, תחנה אחרונה אתה צריך לרדת. אז הנה, הגעת ליעד שלך. זאת אומרת שתפילה במניין יש לה עדיפות בגלל שאדם שמתפלל ביחיד, פעמים שזה כאילו הוא לא התפלל. עד כדי כך. אז זה הסיבה. לכן עדיף במניין מאשר בבית הכנסת, כי בבית הכנסת, אגם שזה מעלה יותר גדולה, אין תפילתו של אדם נשמעת אלא בבית הכנסת, שנאמר לשמוע אל כל הרינה ואל התפילה, במקום רינה שם תהיה תפילה, אבל סוף סוף זה כשהוא מתפלל, שהוא מכוון, אבל אם הוא לא מכוון, אז זה לא נחשב תפילה בכלל, אז מה עשינו? לכן עדיף במניין. אבל בשאלה של השואל כאן, יש פה משהו יצא מן הכלל. פעמים שנאמר לו, תלך לבית הכנסת להתפלל בלי הציבור הזה, ועדיף את המעלה של בית הכנסת. למה? כגון שהוא נמצא בשעה שיש תפילה עכשיו, בדרך קו ההלכה, בטלפון. אז מה קורה? בגלל שבבית הכנסת שמשדרים את התפילה של קו ההלכה, בשידור ישיר, זה נחשב לו עכשיו תפילה במניין, זה נחשב תפילה בציבור. הוא עונה קדיש, קדושה, ברכו, כל דבר שהוא צריך. והוא נחשב לו תפילה בציבור לגמרי. לקחת דעת רוב, כל הראשונים ורוב ככל האחרונים, שזה נחשב לגמרי תפילה בציבור. לכן, יש גם בתשובה של מרן הראשון לציון שליטה, בתשובה שהייתה בזמן הקורונה, נתפסה בקובץ משנת יוסף על הקורונה, אז שמה, יש בתוך הדברים, רואים שמרן שליטה, אז נותה דעתו שזה ככה, שזה תפילה בציבור לגמרי. ממילא, כיוון שהוא עכשיו, אם הוא ילך לבית הכנסת, בשעה שיש תפילה דרך הטלפון, אז הוא מרוויח גם ציבור, כי דרך הטלפון הוא שומע ציבור, הוא נמצא עם הציבור, כי לא, אין מחיצה, אפילו מחיצה של ברזל, אינה מפסקת בין ישראל לאביהם שבשמיים. ברגע שיש מניין במקום אחד, השכינה ירדה אליהם, עכשיו גם אם יהודי יהיה, לא יודע איפה, לא משנה מה יהיה באמצע, השכינה לא, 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 אין חציצה בינו לבין השכינה. זה נחשב שהוא בציבור. ממילא, כשהוא נמצא בבית הכנסת, יש לו גם מעלה של ציבור, וגם מעלה של בית הכנסת. עדיף שילך לבית הכנסת במצב כזה. כך היה איתי בקורונה. היינו במלונית, בכפר נופש זה נקרא. זה יותר טוב ממלונית. כן, זה היה ככה, כפר נופש כזה, הרוח הגלילית, בצפון. ושם היה בית הכנסת, כולם שם היו חולי קורונה, בתוך זה מבודדים, חולי קורונה בתוך הכפר הזה, אז היה חופשיות בפנים, לא היה מגבלה. והיה שם בית הכנסת, בית הכנסת היה שם תפילה מתחילה בשבע, בשמונה ובתשע, שלוש מניינים, היה שם ספרדים, חסידים, אשכנזים, ניטאים, כולם. ברוך השם, היה שם זיכוי ערבים גדול, שיעורי תורה, הכל היה שם. אפילו מקווה, שיש שם מקווה של היישוב לפני 12 שנה, שהוא כבר לא פעיל, חוץ מהמקווה החדש שפעיל. את המקווה הזה שיקמו אותו בשביל החולי קורונה, חולות קורונה מהזה שם. כן. בכל אופן, אז היה שם מניינים שבע, שמונה, תשע. אבל אני הייתי ער בלילה, כי ביום קשה ללמוד שם עם כל הילדים, יותר קשה, בלילה הייתי יותר ער, ואז מגיע הנץ, אני רוצה להתפלל. מה עשיתי? הלכתי לבית הכנסת, עם הטלפון, עם קו ההלכה, מהתפילות שפה, עם נחום, הייתי מתפלל איתם את התפילות בנץ, ואז הייתי גם בבית הכנסת, גם מתפלל בנץ וגם בציבור. כל המעלות, מאשר לחכות לשבע, ואז השתדתי נץ. כן? אז לכן, כאשר יש לאדם אפשרות להתפלל דרך קו ההלכה וירוויח גם את שאר המעלות, או להתפלל בציבור ששם אין בית כנסת או מעלות אחרות,
אז פעמים, בדרך כלל, כל דבר כדאי לשאול לגופו, אבל בדרך כלל יהיה יותר נכון להתפלל דרך קו ההלכה בבית הכנסת עם כל המעלות מאשר דברים אחרים. למשל, יש עוד מקרה כזה מצוי יותר בבין הזמנים, הולכים לפעמים לפארקים או דברים כאלו, ופתאום מתקבצים איזה מניין ועושים תפילה של מנחה, ככה לפני השקיעה, עושים בצד תפילת מנחה. אתה אומר להם, ריבונו של עולם, למה אתם מתפללים כאן? זה לא בית כנסת, זה גם מקום פתוח, זה לא מתאים. יש רחוב שתיים ליד, בכל עיר כמעט, תסתכל היום בטלפון, מסתכלים, רואים איפה יש בית כנסת. לך לרחוב שתיים ליד, כנס לבית הכנסת, או שיהיה לך שם מניין, וגם אם לא, אז הנה, אתם מניין, לכו שם. אבל לך תגיד להם את זה, הם לא כל כך... אבל אתה בעצמך, אתה רואה כזה דבר, תלך אתה לבית כנסת, תהיה שם אפילו יחיד, מאשר להתפלל איתם בפארק, במקום שהוא פתוח, ותפילת שלב אלה, וגם בלי בית כנסת, ולא בצורה מכובדת, לך לבית הכנסת כמה דקות, תתפלל נורמלי, אפילו דרך קו ההלכה, תחזור, הרווחת את כל המעלות בבת אחת. טוב, שאלה הבאה. אדם שנולד לו נכד, וצריך להיות סנדק, אלא, ששלושה ימים לפני הברית, לא עליכם, נפטר האבא שלו, של הסנדק. האם רשאי להשתתף בברית ובסעודה ולשבת סנדק? אז פה ההלכה בזה, ברגע שכבר קבעו אותו לסנדק, אז יש לנו הלכה, שלושה בעלי הברית, שהם אבי הבן, המוהל והסנדק, יום טוב של האמו, זה יום טוב. ממילא כמו שביום טוב, כמו שבשבת, לא נוהגים אבלות בפרסיה, גם ביום טוב לא נהגים אבלות בפרסיה. אותו דבר, כיוון שיום טוב שלו הוא, חידשו רבותינו האחרונים, בשם הראשונים, האמת זה, שיכול הסנדק ללכת ולהיות סנדק. ככה כותב מרן זצ"ל וחזון עובדי האבלות. יכול להיות סנדק, אבל לא משמע שם שיכול להשתתף בסעודה עצמה. אלא סנדק, בברית עצמה, בברית המילה, יכול להשתתף. אפילו שאבל, תוך שיבה, אסור אפילו לצאת מפתח ביתו. כאן יהיה מותר לו לצאת לבית הכנסת בשביל המילה, להיות סנדק ולחזור לאחר המילה. אותו דבר אבי הבן, שגם כן יום טוב שלו הוא, מותר לו ללכת לבית הכנסת, לברית מילה, אם הוא אבל, ולחזור לבית. גם מותר לו ללבוש בגדי שבת לכבוד המילה. כן? למה? כי זה יום טוב שלו. אבל אחרי שנגמר המילה, יחזור לביתו. הסעודה עצמה לא משמע שם שאפשר להישאר. אמנם בתוך 30 או בתוך י' ב' חודש, שמחוץ לשיבה, וזה כתוב שאף על פי שאסור בתוך 30 או י"ב חודש להשתתף בסעודת מרעות, בסעודה של שמחה, אבל בסעודת ברית, ששם יש צערה דיינוקה, שם יש צער של התינוק, מותר להשתתף אם אין שם כלי נגינה. אבל בתוך השיבה לא מצינו לזה יותר. אבל להשתתף בברית עצמה, אם זה אבי הבן או הסנדק, וזה יהיה מותר אפילו עם בגדי שבת. אחרי המילה חוזר לביתו. עוד שאלה, מי שנולדו לו תאומים ועושה את הבריתות ביחד. דיינו, מזכירים מולם, עושים סעודה, לפני כן עושים את הברית. אבל במקום לעשות שתי בריתות בשתי מקומות, שתי אולמות, שתי סעודות, זה באותו יום בלב אחי, אז עשו אותם בבת אחת באותו אולם. אז השאלה פה, האם יותר נכון לברך פעם אחת על הברית מילה, או לעשות הפסק ולברך פעמיים? כאן ההלכה היא, דעת מרן השולחן ערוך, בהלכות מילה, כותב שאם אדם עשה ברית מילה, עושה ברכה אחת, ואחר כך, במילה השנייה, הברית השנייה, ממשיך על אותה ברכה. כמה בריתות? על אותה ברכה. אבל אם הפסיק באמצע, אם היה באמצע הפסק, עושה החדת, אם היה הפסק בדיבור, זה מחלוקת, האם חוזר לברך על הברית השנייה או לא. אבל אם היה עושה החדת גמור, לכל הדעות, חוזר לברך על הברית השנייה. שיח הדעת זה ניתוק, זה כבר התעסקויות אחרות עד שהיה ניתוק. אבל מה יותר נכון לעשות כותב השולחן ערוך? באופן כללי מה כותב השולחן ערוך? ואני עוד מעט אגיד מה המנהג ולמה. אבל קודם כל מה השולחן ערוך כותב? שיעשה ברכה ראשונה על המילה, פעם אחת, יעשה את שתי הבריתות ברצף, וברכה אחרונה אחר כך, אשר קידש אליד מבטן וכו', פעם אחת על שתי הבריתות. אז לא צריך שתי ברכות. לא פעמיים על המילה ולא פעמיים אשר קידש. זה אומר מרן השולחן ערוך. למעשה האחרונים כתבו שהמנהג שלנו לא כך, אלא לפצל.
לעשות ברית ראשונה לברך עליה, ברכה ראשונה ואחרונה. אחר כך לעשות איזשהו עשה החדת, ואחר כך לעשות עוד פעם מברית שנייה עם ברכה לפני ואחרי. וליתר ביטחון, לרב חד המילתא, אולי לא באמת יהיה עשה החדת, עדיין דעתם על הברית השנייה, בברכה הראשונה יעשו כוונה נגדית. אני מתכוון בברכה של על המילה לפתור רק את המילה הראשונה. לא מתכוון, אני מתכוון מפורש שלא לפתור את המילה השנייה. ברגע שיש לך כוונה נגדית, אין שום בעיה. אז זה הכל בסדר, נכון? כי לא התכוונתי לפתור את המילה השנייה. זה בעצם המנהג. למה המנהג ככה? זה לא כמו השולחן ערוך. כן, אבל אולי זה גורם ברכה שנצריכה. השולחן ערוך כתב שעדיף פעם אחת. אלא, למעשה, המציאות מראה, בפרט אצלנו בזמנים שלנו, שזה לא מסתכם בעושים ברית, חותכים, זה, יאללה, תביא את הילד השני, הכל ברצף, אין דיבורים, אין הפסקה באמצע. יש הרבה התעסקות בין לבין, תמיד יהיה התעסקות, ויהיה דברים שצריך, דברים טכניים שצריך לטפל בהם, ודברים שצריך לדבר עליהם, ואחר כך לקחת את הילד הזה, להביא לאמא, להסביר לה, אחר כך לחזור, להתחיל עוד פעם עם הילד השני. יש הרבה התעסקות. זה לא כזה, כמו שכנראה שפעם זה היה יותר אחד אחרי השני, ככה, ילד אחד, ילד, קח אותו, תביא את הילד השני, זהו, 5 דקות סיימת את שתיהם. היום במציאות זה לא ככה. יש הרבה רווח בין העדר ובין העדר, כן? לכן, יש פה חשש גדול שיהיה מציאות של עשה החדת, או של ספק עשה החדת, שהאם כל מה שעשינו באמצע זה כבר נחשב עשה החדת או לא, אז יהיה הרבה ספקות, ואת כל פעם עכשיו ספק לברך או לא לברך, לכן, בשביל לא להיכנס לספקות האלו, עדיף מראש בברכה לכוון, אני מתכוון לא לפתור את המילה השנייה, רק את המילה הראשונה, לברך, ולסיים, לברך ברכה האחרונה, אחר כך עושים עשה החדת, עושים איזה שיר, עושים דברים אחרים, מתארגנים, ועושים את המילה השנייה עם ברכות בשוב. ככה מנהג היום, כן. עוד שאלה. האם מותר ללכוד אכבר במלכודת שנדבק בה אכבר, או להרוג אכבר, ומה עדיף? האם מותר ללכוד? האם מותר להרוג? לא, לא בשבת, ביום חול. מצד צער בעלי חיים, מצד כל מיני סיבות. כן, אז באמת, ההלכה בזה, בגדר של צער בעלי חיים, יש תשובה של תרומת הדשן. תרומת הדשן, אחד מגדולי הפוסקים בדור שלפני מרן, והוא, זה תלמיד מעריל, הוא היה גדול הדור. ובפסקים שלו, בסימן קופהי, הוא נשאל אם מותר למרות את הנוצות של האווזים, בשביל איזה תועלת שהייתה להם בזה. אז כותב שם תרומת הדשן, שבגדר של צער בעלי חיים, כלשהו לצורך ולתועלת האדם, אין בזה משום צער בעלי חיים. הוא מביא ראיה, התורה אומרת שאם אתה רואה את חמור שונאך רובץ תחת מסעו, אז עזוב תעזוב עמו. וגם יש מצווה לפרוק מעל החמור את המסע. למה? צער בעלי חיים. מפה לומדים שצער בעלי חיים זה מהתורה. אם כן נשאלת השאלה איך מותר להטעין עליו מסע. אם אתה אומר שצער בעלי חיים, אז צריך להיות אסור להטעין עליו מסע. אלא רואים שלצורך ולתועלת האדם אין איסור של צער בעלי חיים. אבל זה סתם מיותר, עכשיו תפרוק מעליו. בשביל שלא יהיה לו צער, צער בעלי חיים דאורייתא. כן. אז הגמרא אומרת שזה אפילו, אומר תרומת הדשן, אולי תאמר שמה שמותר זה במסע כזה שהוא לא מצייר אותו. אבל המסע הרציני שהוא מצייר אותו אולי אסור. אומר תרומת הדשן, אבל מה החידוש של התורה? הגמרא אומרת שהחידוש בתורה שאפילו מסע שבמסע שהוא לא יכול לעמוד תחתיו. זאת אומרת, קשה לו לסבול את המסע הזה. הכבידו עליו מדי. אז בזה אתה חייב לפרוק עמו. ככה כתוב שמה. אז אומרת תרומת הדשן מוכח שהיה מותר להטעין עליו מסע אפילו שהוא קשה לו לעמוד תחתיו. הוא צריך, חייב לפרוק ממנו בשביל שהוא יוכל להתיישב וכדומה, לרבוץ וכדומה. אז מזה ומאוד מקורות מוכיח תרומת הדשן שאין איסור צער בעלי חיים באופן שזה לצורך ולתועלת האדם.
כלומר, צער בעלי חיים זה איסור תורה, אבל לצורך ותועלת האדם אין איסור. והוא מביא שם, לכן התירו הרבה דברים, לכן אנחנו רואים הרבה דברים שהם מותרים. כך הוא כותב שם. יש בשו"ת משנת יוסף, של הרב יוסף ליברמן, גאון אשכנזי, בן דורנו, שהוא יש לו תשובה בחלק ח' על כל הנושא של צער בעלי חיים ושל ללכוד ולהרוג בעלי חיים, מזיקים ושאינם מזיקים. אז הוא לומד מהתרומת הדשן הזה, שכל דבר שהוא לצורך האדם, מותר. ממילא, אם עכשיו הבעלי חיים האלה מצערים אותך, מזיקים לך או מצערים אותך אפילו, לא נזק, אבל צער, אז כיוון שאתה רוצה עכשיו לדחות אותם מעליך בשביל לא להינזק או לא להצטער, מותר. אם מותר לצער אותם בשביל תועלת האדם, כל שכן שמותר לסלק את הנזק מהאדם על ידי שהם יצטערו או ימותו על ידי כן. לכן כותב שם בסוף משנת יוסף, שבאמת הדבר מותר. בין עכברים, בין יתושים, בין כל הדברים האלו, להרוג ודאי מותר. גם לגרום להם צער, גם כן מותר. אבל הוא כותב שם כזה דבר, שלהרוג בעלי חיים מבואר מכמה מקורות שאין איסור צער בעלי חיים בהריגה. ככה מבואר בשו"ת נודע ביהודה, שהוא לומד את זה מהגמרא, שהגמרא אומרת שם באחד המעשיות בגמרא, חכם אחד אמר לגבי פרידות לבנות שהיו לו וציערו אותו, אמר אם אני נראה לי ללכוד אותם, אז אני מצייר אותם, צער בעלי חיים אני אעבור. ואם אני יארוג אותם, אני אעבור על בל תשחית. אומר הנודע ביהודה, למה בל תשחית? תגיד גם צער בעלי חיים. אבל גם להרוג אותם זה מצייר אותם. מוכח שלהרוג בעלי חיים אין איסור צער בעלי חיים. יש איסור בל תשחית. למה אתה סתם מורג? כל דבר שהשם ברא, יש לו סיבה. יש לו צורך בעולם. אם זה מצייר אותך, זה משהו אחר. אבל אם לא, זה בל תשחית. אם אתה מצייר אותו, זה צער בעלי חיים. אז רואים, אומר הנודע ביהודה, שאין איסור צער בעלי חיים בהריגת בעל חי. אבל יש איסור אחר של בל תשחית. וגם אסור סתם להשמיד בריאותיו של הקדוש ברוך הוא. על כל פנים, למעשה, יוצא ככה, שאומר הרב משנת יוסף, לשים מלכודת. השאלה שהוא נשאל במשנת יוסף, זה שבבית הכנסת היה שם נלכד עכבר במלכודת של דבק. והמלכודת הזו, עכשיו הוא נמצא שם. האם מותר, צריך להרוג אותו, מותר להשאיר אותו ככה עד שימות מרעב, מה צריך לעשות לו? אז למעשה הוא אמר להם שאפשר להשאיר אותו ככה עד שימות מרעב, אין מה לעשות. הוא הביא להם ראיה כתוב על פסולי המוקדשים. אז כתוב ששמים אותם בכיפה באיזה מקום סגור עד שימותו. כי הם פסולים, אסור ליהנות מהם, וגם אסור להקריב אותם, אז הם נשארו ככה עד שימותו מעליהם. אז רואים שאין איסור כזה באופנים כאלה. אז לכן אפשר להשאיר את האכבר בצורה כזאת. אבל הוא כותב באופן לכתחילה, הנכון הוא כאשר יש לאדם אכברים, הוא רוצה להתפטר מהם, יותר יהיה נכון להרוג מאשר ללכוד אותם באופן שהם יצטערו, כמוגון שימותו מרעב וכדומה. למה? כי אם הוא מצייר אותם, אז צער בעלי חיים דאורייתא. נכון מותר לו, כי זה לתועלת האדם, שלא יזיקו לו. עכברים הם נקראים מזיקים. הם נתפלים לאדם, מזיקים, הם אוכלים כל דבר סתם, מחרסמים. אין להם שום מנעה בזה, הגמרא אומרת. בלי שום מנעה הם מחרסמים. כל דבר, בדים, כל דבר שיש לו בבית, זה הורס לו את הבית, זה הורס לו את הכלים. אז לכן, וגם ילדים מפחדים מהם, נגלים מהם, ההורים, האישה נגלת מהם, מפחדת מהם, היום גם הגבר נגל ומפחד. והוא מביא ראיות שעכבר זה דבר מאוס, אז לכן זה ודאי מצער ומזיק לאדם. ממילא כיוון זה מצער ומזיק לאדם, מותר ללכוד אותם ומותר להרוג. אבל יותר נכון להרוג כל עוד שזה אפשרי מאשר ללכוד, כי ללכוד זה צער לחינם, עובר על צער בעלי חיים אם הוא יכול להרוג. בהריגה אין צער בעלי חיים. אז לכן עדיף להרוג. אם הוא לא מסוגל להרוג, וזה טוב שהוא לא מסוגל, הלב שלו לא נותן לו, יש לו איזה כן, רגישות, זה סוג של מידת אכזריות. גם התרומת הדשם שם בתשובה כותב, שלמרות שמותר לנו לתועלת ולצורך, אבל עדיין אנחנו זרע אברהם, יצחק ויעקב, צריכים להיזהר שלא תדבק בנו מידת אכזריות. אז לא, כן, לא בגלל שמותר, אז נתחיל עכשיו להתעלל בבעלי חיים חלילה וחס.
הכוונה כשצריך, אז מה שצריך עושים לצורך, בצורה הכי רגועה, הכי פחות מצערת, כמו בהלכות שחיטה, שכל הלכות שחיטה, זה באופן שהבהמה לא מרגישה בכלל את הצער של המיטה, עד כדי כך, לא מרגישה, הכל חלק. אנחנו רואים את זה לפעמים בסכין מאוד מאוד חדה, אדם נחתך, הוא לא מרגיש שהוא נחתך, פתאום הוא רואה דם. למה? מרוב שזה חד, הוא לא הרגיש את החתך. אז זה המצווה שלנו בשחיטה, שזה יהיה כזה חד ובמקום מאוד רגיש, ובאופן שישר יוצאת נפשה, ככה שהיא לא מספיקה להרגיש את הצער. זה התורה שלנו, איך שהיא דואגת לבעל חי. לכן, אז מה שאנחנו למדים מפה, קודם כל, להיזהר ממידת האכזריות. אבל גם כשצריך, אז מותר. אבל מה מותר? לפי הסדר. הקל, הקל תחילה. כמה שפחות לצער, לעשות את זה באופן שהכי פחות מצער, זה עדיף. אם אין ברירה, אז מה לעשות? אפשר רק באופן של דבק, אז דבק. אבל עדיפות ראשונה, לא בדבק. לשים אותו או באיזה כלוב כזה שסוגר עליו, ואז אתה לוקח אותו רחוק מיישוב, שלא יהיה ליד יישוב בני אדם, זה מזיק לאחרים, או את השדות שלהם, או את הבתים שלהם. אז רחוק מיישוב לשחרר אותו שם, או לחילופין, להרוג. אבל את הדבק זה עדיפות אחרונה. רק שאין ברירה. אז אדם יכול לעשות עם הדבק. וגם את הדבק הזה, לשים אותו אחר כך בתוך ההשפעה, זה אומר להם, אפשר לשים את הדבק בתוך ההשפעה, היא בזה, כן, או רעל אתה אומר, גם כן רעיון טוב, מצוין, גם רעל. עכשיו, עוד הלכה, זה בעצם השאלה הבאה, שיוצאת לפי הדבר הזה, השאלה היא, האם מותר לרסס פליט על יתושים, או להניח כותל יתושים, או דף עם דבק, ומה עדיף? אז לפי כל מה שלמדנו עכשיו, אז התשובה היא כבר פשוטה. לרסס פליט על היתושים, זה ודאי מותר. למה? זה הורג אותם, בבת אחת נגמר הסיפור. זה מותר, וגם אין להם את הצער כל כך, כי הם מתים, ונגמר הסיפור. הם לא מרגישים, הם לא מצטערים. לא בשבת אני מדבר. בשבת מותר לעשות באוויר, קצת החלון יהיה פתוח, שאם הוא רוצה הוא יכול לברוח, ואז אתה עושה באוויר למקום אחר, ואז מערך, או שהוא בורח, או שהוא נתפס ומת. זה מותר בשבת, אבל באופן שזה ישירות עליו, זה אסור בשבת. כן, וגם אם החלונות סגורים לגמרי, והוא ודאי ימות, זה אסור. צריך קצת פתוח, ולא ישירות עליו. אבל ביום חול, מותר גם ישירות עליו. ועדיף גם, למה? אתה חוסך לו את ה... ברור לו מיטה יפה, כך הוא מביא שם, שוט משנת יוסף. ברור לו מיטה יפה, כמה שפחות שיסבול. מותר לך להרוג אותו, כי זה לצורך האדם. מצד שני... למה לתת לו לסבול? אז ברור לו מיטה יפה, אתה יכול לרסס עליו, הוא מיד ימות ונגמר הסיפור. אם צריך לשים כותל, בשביל מה שמסתובב, היתושים שמסתובבים ונכנסים למאכלים, לתבשילים, דברים כאלה, רוצים לשים כותל, אז יש את החשמלי הזה, שהוא עושה צון צון צון, הורג אותו. ויש את הדבק הזה, דבק הזה צהוב, ונדבק בו. אומר הרב, שאם יש את האפשרות לשים את הכותל החשמלי, אסור לשים את הדבק. למה? זה חידוש, אני ראיתי את זה, זה התחדש לי. למה אסור לשים את הדבק? כי מסכנים הם לא מיד מתים, הם מצטערים שם לחינם, הוא מתפס שם עם הרגל שלו, עם הכנף, עכשיו הוא ככה, איזה חצי שעה, שעה, כל הצער הזה, לא חבל? מסכן ורחמיו על כל מעשיו כתוב, על כל מעשיו, כולל כולם. לכן נכון שהוא מזיק לך, ולכן אתה צריך באמת להתפטר ממנו, אבל עדיף בצורה של הכותל החשמלי. אם זה סיטואציות, מקומות שלא שייך כותל חשמלי, רק על ידי דף עם דבק, אין ברירה. מה שאין ברירה מותר. אז מותר לשים גם את הדף עם הדבק. עוד שאלה. בישיבה אצלנו יש עובד גוי. ונוצר חשש שהוא חימם אוכלים שלו בטוסטרים והמיקרוגלים של הישיבה. שהוא חימם את האוכל שלו. הגוי. אז מה צריך לעשות? האם מותר להשתמש בהם, צריך להכשיר אותם, איך להכשיר אותם. אז התשובה לזה, אם זה חשש חד פעמי, שפעם אחת ראו איזה משהו שהוא זה, אז אמרו, כנראה עכשיו הוא חימם, משהו חד פעמי, אז אתה אומר, תראה, יש פה כמה ספקות, אולי בכלל הוא לא חימם, וגם אם הוא חימם, אולי זה הדבר שהוא לא טרף, אולי זה היה סתם, הוא קנה איזה פלאפל פה בחוץ, ואם זה חימם, גם אם זה היה דבר טרף, אולי 24 שעות כבר, אז זה כבר טעם מפגם, אז זה דרבנן. ועוד כמה צירופים וזהה וכמה צירופים, בעיקר הדין זה מותר להשתמש בכלים האלו, רק לרב חד המילטה יעשו להם הכשר כמו שעושים מבשר לחלב, הכשר קל, כן? כמו שעושים מבשר לחלב. אבל אם החשש הוא
פתאום התעורר חשש שהוא כבר איזה כמה שבועות מחמם לעצמו כל פעם את האוכל שלו, בתוך כמה שבועות בוודאי שהוא גם כן נעל את האוכל הטרף שלו. מסתבר, 90%, כן? אז רוב הסיכויים. ממילא, זה כבר צריך הכשר, זה כבר צריך הכשר חמור. הכשר חמור בדברים האלה קשה מאוד לעשות, אז זה כבר שאלה שבדרך כלל, במיקרוגל יהיה יותר קל, אפשר להכשיר את זה, כמו שמכשירים מיקרוגל בצורה טובה, עם סבון וסקוטש, וגם כן עם מים וסבון בתוך כוס, ומחמים 15 דקות, אבל בטוסטר, בדרך כלל כבר לא יהיה תקנה, אם זה החשש השני שהוא ישתמש במשך זמן ארוך. עוד שאלה, אם אני רוצה לאכול טעימה קלה מלחם מסוים, ואני יודע אם אני אוכל כזית או לא אוכל כזית, האם צריך ליטול ידיים? כלומר, יש לנו כלל שבשביל ליטול ידיים, להתחייב בנטילת ידיים, זה רק אם אתה אוכל כזית לחם. רק מה? זה נטילה בלי ברכה. אם אתה אוכל קבצה, אתה נוטל ידיים עם ברכה. כזית, אתה נוטל ידיים בלי ברכה. פחות מכזית, לא חייב ליטול ידיים. המחמיר ליטול ידיים, תבוא עליו ברכה. אבל לא חייב ליטול ידיים. עכשיו פה השאלה, אני לא יודע אם אני הולך לאכול כזית. יש פה איזה חתיכת לחם, יש פה יותר מכזית, אפילו יותר מכבצה. אבל אני לא יודע, אני רוצה אחרי כך חתיכה קטנה עם איזשהו סלט נחמד שיש פה, מה שנקרא לנשנש, נשנוש קל, ואני לא יודע אם אני אוכל כזית או לא. אם הוא התכוון מראש לאכול פחות מכזית, ונמלח לאכול כזית, השתנה לו באמצע, אז צריך איתו לידיים ולהמשיך. בלי ברכה כמובן. אבל ואותו דבר הפוך, אם הוא התכוון לאכול ודאי כזית או קבצה, אפילו קבצה, ונטל ידיים עם ברכה, כי הוא אוכל קבצה, ובאמצע אחרי ביס אחד או שתיים, התחרץ, לא, אני חייב, יש לי שיעור, איך אני ממשיך לאכול עכשיו? מה פתאום, אני חייב ללכת לשיעור? מותר לו ללכת לשיעור אפילו שלא אכל כזית. כך כותב הריטב"א, זה לא ברכה לבטלה משהו ברך. אבל כאן השאלה, שהוא לא יודע אם הוא יאכל כזית או לא. הוא עכשיו מתכוון לאכול, אין לו מושג כמה הוא יאכל. מקרה כזה, מה שאני עניתי לעניות דעתי, שלא יכול לאכול בצורה כזאת. אדם צריך לדעת מה הוא הולך לאכול. זאת אומרת, נכון שתמיד, לא תמיד חייב לדעת מה אני הולך לאכול. אבל במקרה כזה, שיש לך חיוב של נטילה, ואתה לא יודע עכשיו, אתה חייב בנטילה, או לא חייב בנטילה, כי אתה לא יודע כמה תאכל, אז תחשוב לעצמך, תגדיר לעצמך עכשיו, מה אני מתכוון עכשיו לאכול, בוודאות, בצורה מוחלטת. ולפי זה, תגדיר לעצמך, אל תהיה שלב אלה, תגדיר, ואז יהיה לך מותר להתחיל לאכול. אם אתה מגדיר שזה פחות מכזית, אתה לא צריך ליטול, אם אתה מגדיר שזה יותר, אתה צריך ליטול. אבל אם הוא יגדיר לעצמו ואחר כך ישתנה, אין בעיה, ישתנה כמו שאמרנו, מותר שישתנה אחר כך. אבל מתחילה אולי יכול לאכול על דעת שזה ספק, אני לא יודע מה יהיה, אין דבר כזה. כיוון שהוא לא יודע אם הוא צריך ליטול או לא, אז הוא חייב להגדיר לעצמו את האכילה שלפניו. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. רבי חנניה בן קשיא.